במשנה במסכת יומא מובא שהכהן גדול היה נכנס לקודש הקודשים פעם אחת בשנה, וזה היה ביום הכיפורים. שימו לב, כהן גדול, שהוא היה אדם החשוב ביותר, הענק ביותר, יום הכיפורים היום הקדוש ביותר, וקודש הקודשים בבית המקדש, שזה המקום המקודש ביותר. אז פעם בשנה הוא נכנס לשם והוא מתפלל, ואנחנו יכולים לתאר לעצמנו שגם הכהן גדול, גם הצדיק הכל כך גדול הזה, וגם היום הכל כך קדוש, וגם במקום הכל כך קדוש, בוודאי שזה הזדמנות שכל תפילה תתקבל. אבל מה שחשוב לדעת, שהיה אסור לו להיות שם הרבה זמן. טוב, אז אם הוא היה יכול להיות שם איזה שעה, שעתיים, הוא היה מבקש הרבה, לא על עצמו, על עם ישראל, הוא שליח של עם ישראל. הצדיקים בדרך כלל לא מבקשים על עצמם, הם מבקשים עלינו, על כל אחד מאיתנו. אז אם היה לו להיות שם הרבה זמן, אז בסדר, אז הוא היה יכול לבקש הכל. אבל היה מותר לו להיות שם ממש ממש זמן מאוד קצר, אולי דקה שתיים. וזו בגלל סיבה אחרת, כי כהן גדול שלא היה טהור מבפנים, כמו שהוא נראה טהור מבחוץ, אז קודש הקודשים לא הייתה סובלת אותו. ואז מהקדושה שהיה בפנים, חלילה הוא היה מת. זה היה מבחן אמיתי, איזשהו פוליגרף אמיתי לכהן גדול. האם העם זכה בכהן גדול שהוא באמת באמת צדיק ונכון וישר והגון מבפנים כמו שמבחוץ? ולכן כדי שהעם לא ידאג בחוץ, שהנה הכהן גדול לא יוצא, מי יודע חי או מת, אז הוא היה נכנס ויוצא. ואז כשהיו רואים אותו, הם היו מאושרים ושמחים. אז יש לו להיות שם ממש ככה דקה שתיים. וזה עת רצון. אז מכניסים אדם לתוך כספת, או מכניסים אדם למלך ואומרים לו, יש לך משאלה, אבל אתה יכול להיות רק דקה שתיים, וכל מה שתבקש בדקה שתיים תקבל. וואי, מה נבקש? מה ביקש הכהן גדול? באותו יום קדוש, יום הכיפורים, באותו מקום קדוש, הוא ביקש על הפרנסה. הוא ביקש מהקדוש ברוך הוא שתהיה שנה מבורכת, ויהיה לכל אחד ואחד די מחסורו וצורכו, ולא יזדקקו האחד לשני. פרנסה טובה. צופים צופות זה מאוד מאוד חשוב. אנחנו לא מדברים על להתעשר, אנחנו לא מדברים להפוך את הכסף למין אלילות ורדיפה אחר כסף ותענוגות וחומריות, לא, ממש לא. אנחנו מדברים על מפתח הפרנסה שכל אחד ואחת, הקדוש ברוך הוא ייתן לו את הבית, די צורכו, לא למשפחתו, לילדיו, שלא נצטרך להיות בדאגות, בלחצים, בקשיים, בהלוואות, במינוסים, על זה אנחנו מדברים. אז זה מעניין באמת לבדוק פעם אחת את עניין הפרנסה. במה זה תלוי? אם רוצים לבחון את זה מזווית רוחנית, יהודית, אותנטית, ממקורות קודש. יחד עם זאת גם, איך באמת אדם, ואם בכלל אדם, יכול להשפיע על השפע, על הברכה. לפעמים אנחנו מוצאים את עצמנו מאוד מאוד נאבקים עם קשיי הפרנסה. אפילו המינימום ההכרחי אנחנו לא יכולים להשיג. וזה גורם לאדם צער גדול. חכמנו אמרו, אני חשוב כמת. אדם שאין לו את המינימום ההכרחי, אדם כזה נחשב כמת. איך מרגיש בעל שלא יכול לספק לבית, לאשתו, לילדים, את צורכי הבית המינימליים? איך אדם כזה מרגיש? אם הוא אדם בסדר, שפוי, אחראי,
הוא בלי מצב רוח. איך מרגישה אישה, איך מרגישה אימא, שלא יכולה לספק לילדים שלה את הצרכים המינימליים שלהם? זה נורא. לכן באמת ראוי לבדוק את מזל הפרנסה, את מפתח הפרנסה. במה זה תלוי? כמובן גם ניתן לכם במהלך השיעור כמה עיצות מעשיות וסגולות מעשיות, איך לגרום לעצמנו באמת לברכה בכל העניין הזה של הפרנסה. ושמדברים על פרנסה, חשוב שנדע שבפרנסה יש שני סוגים של ברכות. יש קודם כל את הברכה שאדם קם בבוקר, אישה קמה בבוקר, ויש לאן ללכת למקום עבודה כדי להתפרנס, כדי להביא הביתה לחם, חלב ואת הצרכים ההכרחיים. מה שנקרא בשפה הפשוטה, לא להיות מובטל, מובטלת. הדבר הנוסף ולא פחות חשוב, זה אחרי שאנחנו יוצאים ומתפרנסים, שתהיה ברכה בפרנסה. שנאהב את מה שאנחנו עושים. יש אנשים שמחזיקים כל חודש הרבה שטרות. לא יודע, 5,000, 10,000, 20,000, אבל הם ברכה. הכסף הולך למקומות שלא נכונים. יש אנשים שיוצאים להתפרנס, אבל המקום שבו הם עובדים, האמצעי שבו הם מתפרנסים, לא טוב להם. אז גם בזה צריך ברכה. תלמידים ישבו עם הרבי מירוז'ין ושאלו אותו, רבינו, במה תלויה הפרנסה? הם שאלו אותו את השאלה שאנחנו היום שואלים בשיחה שלנו תחת הכותרת מפתח הפרנסה, מזל הפרנסה, שפע, ברכה והצלחה. שאלו התלמידים את רבי ישראל מירוז'ין, זכותו יגן עלינו, ילמדנו רבנו, פרנסה, במה היא תלויה? אמר הרבי, אני אספר לכם סיפור. וסיפר להם על אדם שהיה עובר ממקום למקום ומאוד מאוד מתקשה עם ענייני הפרנסה. היה מוכר קצת דברים, ועם הדברים שהיה מוכר היה קונה אוכל, וכך היה מתפרנס. היום לא ידע מה יביא מחר, ומחר לא ידע מה יביא המחרתיים. מה שנקרא, אכל כל יום לעצמו לאותו יום. והנה הוא הגיע לאיזשהו מקום, ושם העסקים שלו במרכאות לא הצליחו, וכשהוא לא מצליח הוא לא אוכל, והוא נשאר רעב באותו יום. למחרת הוא עבר למקום סמוך לו, והוא הרגיש שהרב מציק לו מאוד, ואז הוא פגש איזשהו עובר אורח, ואמר לו, תגיד לי, יש כאן אצלכם בעיירה אנשים ככה מכניסי אורחים, שאפשר לבוא אצלם ולאכול משהו? אמר, בוודאי, יש אצלנו הרבה, אבל אני אשלח אותך למיוחד שבהם. יש לנו אדם שהוא כמו אברהם אבינו, מכניס אורחים, אוהל עם ארבע פתחים, והוא גר כאן בקצה רחוב ימינה, קומה שנייה, דלת מצד שמאל, שם הוא גר. אותו אדם פונה לשם, מגיע לבניין, עולה לקומה שנייה, אבל כנראה מרוב שהיה מבולבל והיה חלוש, אז במקום בצד שמאל הוא דפק בדלת בצד ימין. ואז פותח לו שם האדם ואומר לו, שמעתי שאתה איש טוב ואצלך מקבלים אוכל, אני כבר יום יומיים לא אכלתי, אני מאוד חלש, מאוד רעב, אני מבקש אולי תיתן לי איזושהי צלחת מרק או איזושהי ארוחה קלה. אמר לו, בוודאי אני אתן לך, אבל בחינם? אצלי עובדים בשביל לקבל אוכל. אמר אותו אדם, ריבונו של עולם, זה כבר האיש הכי טוב בעיירה, ניחה, מה אני אעשה? ונתן לו כמה עבודות. לאחר שעובד אצלו איזה שעה, הוא אומר לו, תראה, אני מוכן לעשות הכל, אבל אם לא תיתן לי עכשיו משהו לאכול, כנראה שאני כבר לא יוכל לעשות שום דבר. ואז הוא אומר לו, טוב, בסדר, כאן אצל השכן שלי ממול, שמה נותנים אוכל. אמר הרבי מירוז'ין, בדלת בצד ימין עובדים, ובדלת בצד שמאל
נותנים אוכל. אין שום קשר בין מה שעבדתי למה שאני מקבל. בענייני הפרנסה, כשאנחנו מסתכלים בדברי חז"ל, אנחנו מוצאים שהקדוש ברוך הוא את כל העניין הזה של השפע, של הברכה, של הנתינה, שמה שקצוב לכל אחד ואחת משמיים, זה ממש ממנו ישיר אלינו, וזה מודגש, מודגש מאוד. אני אצטט לכם שני מקורות מהתלמוד, ואחר כך אני אצטט לכם סיפור מעניין מהתלמוד, כדי שנתחיל לחוש ולהבין את כל הנושא הזה של הפרנסה, איך ניתן לראות את זה מזווית רוחנית יהודית, ואולי הכי חשוב, איך ניתן להשפיע נכון את השפע, את הברכה בפרנסה, כדי שיהיה לכל אחד ואחת מאיתנו די צוקן. אז התלמוד אומר כך, גדולה פרנסה יותר מן הגאולה. פרנסה זה יותר מן הגאולה. שאילו הגאולה זה על ידי שליח. שנאמר, המלאך הגואל אותי מכל רע, הוא יברך את הנערי. ואילו הפרנסה היא מאיתו התברך. ישיר מאלוקים. שנאמר, פותח את ידיך ומסביע לכל חי רצון לפי רצונו. התלמוד עוד אומר, שמפתח הפרנסה זה אחד המפתחות שהקדוש ברוך הוא לא מסרן לידי שליח אלא ישיר ממנו אלינו. כל מזונותיו של האדם קצובים לו מראש השנה ועד ראש השנה, חוץ מן הוצאות שבת ויום טוב. סיפור מעניין מהתלמוד. התלמוד מספר, יש שם שני סיפורים. נתחיל עם הסיפור השני ואחרי זה נעבור לסיפור הראשון. ובתוך כל הדברים האלו נמצא באמת את הגישה היהודית האמונית בנושא שנקרא פרנסה. הסיפור השני בתלמוד במסכת כתובות, שם מסופר שרבה, אחד המוראים, שהיה גם גבאי צדקה, בא אליו אדם ואמר לו, רבי פרנסני, אני זקוק לצדקה, אני רעב. נתן לו רבה שם, הציע לו רבה איזשהו, נגיד בימינו אנו, 20-30 שקלים, ואמר לו, תלך, תקנה לך משהו לאכול. אמר לו רבה, אמר לו אותו אני, אותו אדם שבא לבקש את הצדקה, אמר לו רבה, לא, אתה טועה. אני לא אוכל מנה שוארמה. אני לא קונה ב-9.99 עם פחית שתייה. אני צריך ארוחה, ארוחה. מסעדה יוקרתית, בשר טוב, תרנגולת פתומה. אני רוצה יין טוב. אצלי ארוחה זה 300-400 שקל. כך אומר אותו אני, שבא לבקש מרבה שיפרנס אותו. אומר לו רבה, סליחה? אתה בא לבקש מן הצדקה ויש לך דרישות כאלו? ואז אני פותח זוג עיניים על רבה ואומר לו, למה אתה נותן לי משלך רבה? אתה גבאי צדקה. משלך אתה נותן? משלו אני אוכל. אלוקים נותן לי. שנאמר פותח את ידיך ומסביע לכל חי רצון לפי רצונו. תוך כדי שרבה עם העני מנהלים את הוויכוח הזה. רבה אומר לו, תסתפק ב-30-40 שקלים. לך תקנה מנה שוארמה, קנה לחם, קנה קצת ירקות, קנה מנה פלאפל. תרעב, תאכל. ואני אומר, מה פתאום? מסעדת גורמה. יין יבש. ארוחה ארוחה עם מלצרים, 3 צלחות. נכנסת אחותו של רבה, ככה מסופר בגמרא. נכנסת אחותו של רבה שלא ראה אותה 13 שנה. ומביאה לו מתנה.
ומה היא מביאה לו במתנה? מגש, תרנגולת פתומה, יין יבש, בקיצור, כל מה שאותו אני הזמין וביקש מרבה שייתן לו ויספק לו את הארוחה, אחותו של רבה, ש-13 שנה לא נפגשה איתו, מביאה לו את הארוחה הזו. מיד קם רבה ואמר, את המילים הבאות, הרבה יותר מדי דיברתי, אתה צודק, לא משלי אתה אוכל, משלו אתה אוכל, שנאמר, פותח את ידיך ומסביע לכל חי רצון לפי רצונו. שם בתלמוד, הסיפור הראשון זה על רב בשם רבי נחמיה, שגם אליו בא עני ואמר לו, פרנסני מן הצדקה, ואז הוא הציע לו, הנה אני עכשיו אוכל איזשהו מרק עדשים, בוא תאכל איתי. והוא אכל איתו את המרק העדשים, והוא מת, אותו עני. ושם הגמרא מציינת מדוע הוא מת, כי זה היה אדם שהוא היה בעבר עשיר, והיה רגיל במעדני מלך, במאכלים מאוד מאוד מיוחדים, ואותו רבי נחמיה אכל אוכל פשוט, ולכן הוא ניזוק. והגמרא אומרת שם, שרבי נחמיה לא אשם בזה שהוא מת, אלא הוא עצמו, אותו אני אשם במיטתו. מה כוונת הדברים? יש כאן נקודה מאוד מעניינת. הייתי אומר אפילו מאוד יסודית ומהותית, כשאנחנו באים לדבר בעניין הזה של הפרנסה. בסיפור הראשון, הציע לו רבי נחמיה, בוא תאכל אוכל פשוט. ואז אותו אני הסכים ואכל. זאת אומרת, שהאמונה שלו הייתה מוגבלת. לו היה מתעקש והיה אומר, אני לא אוכל את האוכל הזה, ואני מאמין שאני אוכל משלו והוא יספק לי את מה שאני צריך, הוא היה ממשיך. בזה שהוא בעצם היה מקטני אמונה, אז רבי נחמיה לא אשם במיטתו. אבל בואו נלך לסיפור השני. אותו אדם שבא ואמר לרבה, אני לא מסתפק ב-20-30 שקל, אני לא מסתפק בארוחה הדלה הזו, אני רוצה לאכול תרנגולת פתומה. זה איזשהו מסר פנימי, רוחני, של אמונה בדרגה גבוהה. ולכן השיג את מה שהשיג. וזו הנקודה. צופים וצופות, אנחנו מדברים על הנושא הזה שנקרא פרנסה. איך נאמר בתורה כבר בבראשית, אצל אדם הראשון, אחד מהעונשים או אחד מהכללות, בזיעת אפיך תאכל לחם. פרנסה זה הרי דבר שאדם אומר לעצמו, אני אעבוד, אני אשקיע, אני אעבוד יותר, יהיה לי יותר. אחד הניסיונות הקשים ביותר שיש לנו בנקודה הזו של האמונה זה בעניין של הפרנסה. כי באמת בפרנסה האדם מרגיש שהוא מרוויח. הוא יוצר את הכסף. הוא מייצר. זוהי תחושתו, זוהי הרגשתו, והאמת אם ניתן לומר, שמזווית שטחית חיצונית זה כך באמת פני הדברים. הדרך הרוחנית האמיתית לפתיחת מזל הפרנסה זה לשייך את זה למי שזה באמת שייך אליו. פרנסה משמיים, פותח את ידיך ומסביע לכל חי רצון לפי רצונו. כל מזונותיו של האדם קצובים לו מראש השנה ועד ראש השנה. כן, יש כאן קונפליקט, אני יודע, וזו הבעיה. אנחנו בדיוק ננסה להיכנס לנישה הבעייתית הקשה הזו. איך אמר לי פעם מישהו, תראה, אתה אומר שפרנסה זה מהאלוקים, אלוקים נותן את הכסף,
אלוקים נותן את הברכה. אין לי בעיה. בכיף. אבל אם הייתי רואה כל ראשון לחודש, בחשבון הבנק שלי, 5,000 שקלים, 7,000 שקלים, 10,000 שקלים, שנכנסתי מבנק שמיים בחתימת בורא עולם, ומכבדים את הצ'ק הזה, הייתי אומר לך 24 שעות ביממה, פרנסה משמיים, כסף משמיים. אבל כל זמן שהדבר הזה לא קורה, ואם אני לא יוצא בבוקר לעבוד, אני בערב אין לי מה לאכול. ואם אני לא הייתי עובד שעות נוספות, לא היה לי מאיפה לשלם את המשכנתה, אז מה זאת אומרת פרנסה משמיים? תסביר לי. אין לי בעיה. אני רוצה ואני מוכן להאמין שהכל זה ממנו, מהאלוקים. אבל זה היה טוב אם, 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 אם הייתי רואה צ'ק מלמעלה. זו בדיוק הנקודה. יש כאן קונפליקט. יש את העשייה שלי, את ההשתדלות שלי. איך אנחנו קוראים לזה? איך היהדות קורא לזה? את הכוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. ומצד שני, יש את ההשפעה השממית, את הברכה משמיים למה שאני עושה. ככל שהאדם יחבר את שני הדברים יחד, ככל שאני אכניס את האמונה בעשייה שלי, ככל שאני אבין, ככל שאני ארגיש, ככל שאת תביני, ככל שאת תרגישי, שהעשייה שלך היא מלווה על כל צעד ושעל עם ברכה מאלוקים, ונדע לשייך את זה לאלוקים, ולכן ננהג כך בהתאם, תהיה ברכה ויפתח את מזל הפרנסה. ככל שננתק את עצמנו ונאמר אנחנו מביאים, אנחנו מפרנסים, אנחנו נגדע את הברכה ואת השפע של הפרנסה השמימית. זה הסיפור האמיתי. אני רוצה ברשותכם להקריא לכם מדברי הרמח"ל הקדוש, רבי משה חיים לוצאטו, מסילת ישרים. אני חושב שהנוסחה שהוא מביא בספרו מסילת ישרים, פרק כ"א, תחת הכותרת הפרק הזה בדרכי קניית החסידות, אני חושב ששם יש את כל האמת ואת כל הסגולות ואת כל התיאוריה ואת כל הדרך הרוחנית במה שנקרא שפע הברכה בפרנסה ובמעשה ידינו. וכך הוא אומר, כאשר ידע כי ודאי אי אפשר שיחסר לאדם מה שנקצב לו. אדם צריך לדעת בידיעה ברורה שלא יכול להיות חסר לו כלום ממה שנקצב לו בשמיים. וכמו שאמרו זיכרונם לברכה בתלמוד במסכת ביצה, כל מזונותיו של האדם קצובים לו מראש השנה ועד ראש השנה. וכן אמרו, אין אדם נוגע במוכן לחברו אפילו כמלון אימה. אין אדם נוגע במה שמוכן לחברו אפילו כמלון אימה. ממשיך המסילת ישרים ואומר כך, וכבר היה האדם יכול להיות יושב ובטל והגזרה הייתה מתקיימת. היינו יכולים להיות ישבים ובטלים כמו בעלי חיים. מה, הם יוצאים לעבוד? הם גובים מרעב? מפנים אותם מהבתים? יכל האדם להיות יושב ובטל, והגזרה הייתה מתקיימת. אם לא שקדם הכנס, מה שהזכרנו, בזעת הפך תאכל לחם. אשר על כן, חייב האדם להשתדל איזושהי השתדלות לצורך פרנסתו, שכך גזר מלך העליון.
כל אחד מאיתנו חייב לעשות השתדלות לצורך פרנסתו, וזה נובע מהתיקון שאנחנו חייבים לתקן ביותנו חלק מהאדם הראשון, את הגזרה של בזעת אפיך תאכל לחם. והרי זה כמס שפורע כל המין האנושי אשר אין להימלט ממנו. על כן אמרו, יכול אדם להיות יושב ובטל? לא. תלמוד לומר, בכל מעשה ידך אשר תעשה. הקדוש ברוך הוא יברך אותך וברכך בכל מעשה ידך אשר תעשה. הברכה תבוא על מעשה ידך. שימו לב, צופים וצופות. כאן אומר הרמח"ל הקדוש, לעניות דעתי, את הנוסחה האמיתית, הרוחנית, ואם אנחנו נאמץ את זה לעצמנו, לא משנה מה יהיה, אנחנו בדרך הנכונה. כשמדברים על מי רוצה להיות מיליונר, מזווית רוחנית יהודית, אף אחד לא יכול להבטיח לכם, לאחר שיעור, לאחר שני שיעורים, שאנשים יוצאים ורואים בחשבון הבנק שלהם מיליון דולר. אבל דבר אחד כן יכולים להבטיח לכם. אם אנחנו נאמץ את הגישה הרוחנית היהודית, נדע לחיות נכון באושר באלף, עם האושר בעין פחות או יותר שאלוקים ייתן לנו. כי כפי שאמרתי, ואני מבין את זה, תרדות בענייני הפרנסה, אני לא מזלזל בזה. אני יכול לצאת עם כותרת של הרצאה, מפתח הפרנסה, שמה שעומד מאחורי זה, זה כן. איך שיהיה לנו, איך להסתכר בכבוד, זה לא בושה. כי כפי שהזכרתי, אני חשוב כמת. אוי ואבוי. לאדם, כאשר הוא לא יכול באמת להשיג את הצרכים שהוא צריך להשיג. אבל זה לא אומר שבשביל להיות מאושר צריך להיות עשיר. אין קשר בין עושר בעין לעושר באלף. איזה הוא עשיר אמרו חכמנו? השמח בחלקו. ולהגיע לדרגה הזו של השמח בחלקו, הדרך הרוחנית נותנת. וכך הוא אומר. אך לא, אומר הרמח"ל, שההשתדלות הוא המועיל. ההשתדלות זה לא מועיל, אלא ההשתדלות מוכרח. אדם צריך להשתדל. אבל שלא תחשוב לרגע שזה שהשתדלת זה מה שהועיל לך. כאן יש את הנקודה. אני חושב שצריך לומר את זה לאט, וצריך לשנן את זה לעצמנו כמה וכמה פעמים. כי המשפט הזה יכול לפתוח לכם את האור, את ההסתכלות, את המבט. אני זוכר שלפני מספר שנים נתתי הרצאה בנושא של מפתח הפרנסה בפני ציבור שנחשב באמת ככה מבחינת בעלי ממון ברמה הגבוהה כאן, בעשירון העליון כמו שזה נקרא, אנשי תעשייה, אנשים באמת מהיושבים ראשונה בתעשייה הישראלית, ודווקא להם נתתי שיעור בנושא של מפתח הפרנסה, והייתה לי הרבה התלבטות. כל אחד מהם אני מאמין יושב שיהיה לו הרבה ברכה והצלחה על כמה מיליוני דולרים, אולי הרבה יותר, אין לי אפילו מושגים. ואני רוצה להגיד לכם שהדברים ששם אמרתי, באותו רוח הדברים שאני אומר לכם כרגע, אני אחר כך, דווקא מאותם אנשים, קיבלתי כל כך הרבה פידבק. אותם אנשים המצליחנים, אותם אנשים בעלי העשירון העליון, כל כך התחברו לדברים. אנחנו רואים את זה, הם אמרו לי. אנחנו חיים את זה. אנחנו מרגישים את זה. זה לא קשור אם אנחנו נקראים אנשים דתיים או לא דתיים.
אבל בקטע הזה הכל אמת. אז ששמעתי את זה מכמה עשרות אנשים שהם באמת בעלי ממון לומר את הדברים, אז אני גם מרגיש הרבה יותר חזק ויותר נכון. אומר הרמח"ל, לא שההשתדלות הוא המועיל, אלא ההשתדלות הוא המוכרח. ולכן הוא אומר, כיוון שאדם השתדל, יצא ידי חובתו. והמלצה שלו כמובן, עשה תורתך קבע ומלאכתך ארעי. והוא מספר על אותם חסידים הראשונים, אשר כך היו נוהגים, מלאכתן ארעי, תורתן קבע, שזה וזה נתקיימו בידם. בעצם, כאשר אדם אומר לעצמו, נכון, אני עושה, אני משתדל, ואני חייב לעשות, אני חייב להשתדל, כי אם אני לא אעשה ואני לא אשתדל, לא יהיה לי. כמו שציטטנו, ויש הרבה ציטטות כאלה בתנ"ך, יצב השם איתך את הברכה באשמך. זאת אומרת, אלוקים יצווה ברכה באשמך ובכל משלח ידך איתך. גם כשאומרים לאדם, הפקידו בחשבון הבנק שלך 1,000,000 שקל, אבל אתה צריך לבוא לקחת את זה. זאת אומרת שלא תהיה כאן טעות. ההשתדלות מוכרחת, חייבת, הכרחית. אדם חייב להשתדל לצורך פרנסתו. אבל אדם שלא ייקח את ההשתדלות הזו, ויהפוך אותה לסיבה שבגינה הוא מתפרנס. כי אז בעצם הוא חסם את השפע שהיה צריך לקבל. וזה המאבק. זה המאבק אמיתי. אני שמעתי פעם מסבא, סיפר על לפני 50 שנה, שתי חנויות בדים בשוק מחנה יהודה בירושלים. מעשה שהיה. אחד ליד השני. האחד מבעלי החנויות, שניהם, אחד פתח ב7-8 בבוקר, שעה מוקדמת, והיה פתוח עד 8-9 בערב, והשני היה פותח רק ב-10 בבוקר והיה סוגר ב-4 אחר הצהריים. זה היה שעות הפתיחה שלו. היה קם בבוקר מוקדם, מתפלל, לומד תורה לפני שהיה יוצא לעבודה, וב-10 הוא היה יוצא ופותח את החנות, סוגר אותה ב-4 אחר הצהריים, והיה חוזר הביתה, נח קצת והולך ללמוד תורה עוד כמה שעות. יום אחד, אחד שייחים המוסלמים נכנס לאותו בעל חנות בדים, זה שהיה פותח ב-10, ובחר לעצמו איזושהי בד לגלימה שלו. חזר עם זה שם למקום איפה שהוא היה, למסגדים שלו, ובעיני השייחים האחרים מאוד מצא חן הבד הזה. ואז הם שאלו אותו, איפה קנית את זה? ואומר להם, בשוק מחנה יהודה כך וכך. הם הלכו קבוצה גדולה כדי לרכוש לעצמם את הבת, אבל זה היה 8-9 בבוקר, והחנות הייתה סגורה. ממש צמוד אליו יש את החנות של השכן, שזה פתוח משעה מוקדמת עד שעה מאוחרת. שאל אותם, מה אתם צריכים? אז הם אמרו, היה כאן חבר שלנו, קנה בת, אמר להם, בסדר, בוא, יש לי גם את הבת הזה. והם הביאו חתיכת בת, לדוגמה, והם בוחנים שם את הבת שהוא מציג להם, ובאמת זה אותו דבר. הם מסתכלים, בוחנים, והם רצו כמות גדולה מאוד. ואז הם שואלים אותו, תגיד לי, בכל זאת, מתי השכן שלך פותח? אז הוא אמר להם, הוא פותח מאוחר, עוד 2-3 שעות, אבל זה אותו בת. אמרו לו, אתה צודק, זה נכון, אבל בכל זאת אנחנו חושבים אולי הוא הביא את זה ממקום אחר, כי אנחנו רוצים שיהיה ממש אותו דבר כמו שהחבר קנה. הם יצאו מהחנות וחזרו אחרי 3 שעות וקנו כמות גדולה אצל השכן. ואז אמר אותו שכן, זה שפתח בשעה מוקדמת, אמר, היום זה כבר ברור לי שפרנסה זה משמיים. כי אנחנו את הבד הזה, הבד הזה הגיע מחול, והגיע גליל גדול, והסוחר רצה למכור לי ולו.
ואז אנחנו קבענו לעצמנו שאני אקנה חצי והוא יקנה חצי. הרי הבת שאני הצגתי להם זה באמת בת זה, כי זה הבת שאנחנו שנינו רכשנו יחד. פרנסה משמיים. כשאנחנו באים לראות מהם העצות המעשיות, הסגולות, מה שנקרא, כדי שיפתח לאדם השפע, הברכה בפרנסה, אנחנו מוצאים דבר מעניין. הסגולה הידועה ביותר, המפורסמת ביותר, הנכונה ביותר, אולי אם אפשר לומר, שהיא באה מהתורה, זה מעשרות. עשר תעשר. דרשו חז"ל, עשר בשביל שתתעשר. עשר תעשר. יש כאן גם רמז מאוד מעניין, בכלל בכל הנושא הזה של המעשרות. אני רק אסביר את עצמי מה זה מעשרות. מעשרות זאת אומרת שמכל רווח שבא לאדם, אדם מרוויח למשל 1,000 שקלים, 100 שקלים הוא צריך להפריש לצדקה. הוא יכול לבחור לעצמו כל צורך צדקה שהוא רוצה. אם זה נושא של לימוד תורה, אם זה נושא של גמילות חסדים, אם זה נושא של זיכוי הרבים, לא משנה. אבל 10% מהכנסותיו צריכים להיות מוקדשים לצורכי צדקה. זה הכוונה, 10 תעשר. 1 מ-10, 10% אתה מ-10. יש כאלו שמחמירים והם מפרישים 20%, שזה נקרא חומש. אבל מעיקר הדין, מעשרות. עד כדי כך שהנביא אומר שהקדוש ברוך הוא בנקודה הזו של מעשרות, זה ממש מדהים, זה מביא אפילו לומר את הדברים האלה. הקדוש ברוך הוא פונה לעם ישראל ואומר להם, תעשרו את האוצרות שלכם. והקדוש ברוך הוא משתמש בנביא במילים הבאות, בחנוני נא בזאת אם לא אפתח לכם ארובות השמיים. הקדוש ברוך הוא אומר, תבחנו אותי, אני מוכן שבעניין הזה תבחנו אותי. שאם אדם יעשר, זאת אומרת שאדם יפריש 10% מהכנסותיו לצורכי צדקה, אלוקים אומר, תבחנו אותי שהדבר הזה יביא לכם ברכה והצלחה בפרנסה שלכם ובהשתדלות שלכם. דורשי רשומות אומרים, עשר תעשר. מאוד מעניין. את המילה תעשר, תעשר אותה. מה הכוונה? תעשר, אנחנו כותבים תף, עין, שין ריש. בוא נעשר אותה. תעשר. תף בגימטריה זה 400 במספר. אז צריך לעשר את התף, קיבלנו 40. 40 זה אות מם. עין זה 70. לעשר 70 קיבלנו 7. 10%. זה אות זין. שין זה 300. לעשר 300 נקבל את המספר 30, המספר 30 מיוצגת באות למד. וריש זה 200, לעשר 200 זה 20, 10% מ-200 זה אות חף. ביחד מזלך. זאת אומרת, המזל שלך תלוי במעשות. אבל בואו נתבונן. סגולה מעשית. להביא ברכה ופרנסה. אדם, את או אתה, שמרגישים עיכוב, חסימה, בנושא של פרנסה, קשה. עובדים קשה. לא מסתכרים מספיק. ההוצאות מרובות על ההכנסות. באה היהדות ואומרת לכם, בשם אלוקים, בשם התורה, בשם המצוות. אתה רוצה ברכה? אתה רוצה קמיה? אתה רוצה סגולה? מה עשות? עכשיו בוא נתאר לעצמנו כך. הגיע יהודי לרב, ואומר לו, כבוד הרב, אני מרוויח 5,000 שקלים לחודש.
כבר כמה שנים. אני צריך איזה סגולה להרוויח שבע. לא מספיק לי חמש. התחתנו, היינו זוג צעיר, אני והיא, הספיק 5,000 שקל. אבל מאז ריבונו של עולם, נולדו לי שני ילדים, יש הוצאות, ונשארנו עם 5,000 שקל. תן לי איזה עצה, דתית, רוחנית, איך אפשר להביא עוד 2,000 שקל. אומר לו הרב, יש לי עצה בשבילך. לא להביא עוד 2,000, לא, אולי אפילו להביא עוד 4,000, עוד 5,000 שקל. אומר לו, תגיד לי, אתה מאסר את הכסף? אומר לו, מה זה? אומר לו, 5,000 שקלים. אתה מפריש כל חודש 500 שקלים, ואתה תורם את זה לצורכי צדקה וחסד? אומר לו, לא. אומר לו, אז הצעה שלי, שמעכשיו, כל הכנסה, 10%, אתה מפריש לצורכי צדקה. אתה תורם את זה. ואז תראה ברכה והצלחה. אומר לו אותו אדם לרב, כבוד הרב, כנראה לא הבנת אותי. אני לא שאלתי אותך איך עושים מחמש, 4.5. אני שאלתי אותך איך עושים מחמש, 7. הפתרון שלך זה לתת לעשות מחמש, 4.5. אומר לו הרב, אני הבנתי אותך. אני הבנתי אותך מצוין. אבל זה בדיוק ההיצעה איך לעשות מחמש, 7, על ידי שתפריש 10% למעשות. מה הפירוש בזה? תן לכם עוד שתי דוגמאות ונחבר אותם יחד. אחד העצות, הסגולות, הברכה בנושא של הפרנסה, זה השבת. דווקא השבת. היום שבו אנחנו לא עושים מלאכה, היום שבו אנחנו מצווים שבת וינפש, זה היום שמביא איתו את הברכה לכל ששת ימי השבוע. אדם תמיד חושב, עבדתי יום ראשון, עבדתי יום שני, עבדתי יום שלישי, רביעי, חמישי, שישי, בשביל השבת. אתה טועה. אתה לא עושה שום דבר בשביל השבת. השבת עושה בשבילך. מי שמייצר לך את הראשון, את השני, את השלישי, את הרביעי, זה השבת. השבת מקור הברכה. הדבר הנוסף, שנת השמיטה. מצוות השמיטה, שישה שנים, אדם זורע, אדם חורש, אדם קוצר, ובשנה השביעית, שבת שבתון. ודווקא השמירה של השמיטה, כמו שהתורה מצווה אותנו, היא המביאה ברכה לכל השש שנים שבהם אתה חורש וזורע וקוצר. מה שנקרא בשפה פשוטה, הפוך על הפוך. מה קורה כאן? אז שימו לב. הפרנסה, יש כאן איזושהי בעיה אמיתית, כאשר יש את הקונפליקט שבין האדם העושה, האדם היוצר, ולשייך את כל העשייה ואת היצירה הזו לאלוקים. זה קשה. אדם יצא ב-6 בבוקר, עבד 12 שעות, אם זה עבודה פיזית קשה, אם זה עבודה עיונית קשה, אם זה עבודת ניהול קשה, הוא חוזר הביתה ב-7 בערב, אתה עשית משהו? אתה יצרת? כן, השתדלת. אבל הברכה, הפרנסה, משמיים. זה מאוד קשה. אבל זה נכון. אבל זה נכון. זה באמת רק ברכת שמיים. היא יכולה להביא לך ברכה וסייעתא דשמיא. כמה דוגמאות אנחנו יכולים לראות בחיי היום יום? שני אנשים עם אותם כישרונות, עם אותם עשייה. אחד הוא סיפור של ברכה, השני הוא סיפור של כישלון. שתי חנויות זו לצד זו. מוכרים את אותם מוצרים, אותו חלון ראווה, אותם מחירים. פה יש ברכה, פה אין ברכה. זאת אומרת שלא, שהמציאות גם מראה לנו שלא בהכרח
העשייה שלי עם מה שהיא עושה, אלא ברכת שמיים שנמצאת בתוך העשייה שלי. ולכן, כדי למשוך את שפע הפרנסה משמיים, אתה חייב, את חייבת, להתחבר למקור שנותן לנו את הברכה ואת ההצלחה לאמונה. וזה קשה. איך עושים את זה בפעולה מעשית? כאשר לוקחים את ההכנסה של האלף שקלים ומוציאים 100 שקלים למעשרות, אני בעצם אומר, כל האלף שקל הוא שלי. כל האלף שקל זה מאיתו. ועל ידי הפעולה המעשית שאני מוריד 100 שקלים ואני נותן את זה לצורכי צדקה וחסד, אני בעצם עושה פעולה מעשית, מוחשית, שכל האלף שקלים זה מאיתו, וכך זה נותן לי את הברכה. אותו דבר השבת, שמירת השבת, חוסר העשייה בשבת, מתוך האמונה שהיא מה שנותנת לי ברכה בששת ימי המעשה. השמיטה, שבן אדם שנה שלמה עוצר, אחרי שש שנים שעבדת וחרשת וקצרת, גם אם עשית עבודה רוחנית נעלה ביותר, אבל השתרשה אצלך התחושה והרגשה, כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. תראו את התפוח שאני זרעתי וחרשתי ושמרתי. עצור בן אדם. אתה לא עשית שום דבר. עשית, השתדלת. יש מנגנון שמפעיל. בלי המנגנון הזה של המפעיל, ההשתדלות שלך לא שווה שום דבר. כל הזעיר במזון, אומר החידה הקדוש, מי שנזהר בברכת המזון, מזונותיו מצויים לו בשפע. הנה סגולה מעשית לשפע, ברכה והצלחה בפרנסה. להיות זעיר בברכת המזון. אכלת, נטילת ידיים, המוציא, לחם, חלה, פיתה, בתאבון, לסובע, תברך. תברך ברכת המזון, זה מביא לך סגולה ושפע לסעודה הבאה בקלות. מה אני מברך בברכת המזון? ברוך אתה השם אלוהינו מלך העולם, אזן את העולם כולו בטובו, בחן, בחסד ורחמים, הוא נותן לחם לכל בשר. אדון, תירגע. אכלת, אתה מרגיש, אכלת משלך, הרווחת. רגע, בצורה כזו לא תגיע לארוחה הבאה. אתה רוצה את הארוחה הבאה? תחזיר את עצמך לאמונה. דבר מאוד מעניין. אחד הסגולות שמביאים כדי לזכות בשפע, ברכה והצלחה בפרנסה, זה יושר, הגינות, אמת, מסע ומתן באמונה. אל תרמה. גם אם האדם שעומד מולך לא ידע בעולם שרימית אותו, אל תרמה. וגם כאן זה הפוך על הפוך. אומר הבן אדם, רגע, אני יכול להרוויח עליו 200 שקל. למה שאני ארוויח עליו רק 50 שקלים? הוא לא ידע, זה בסדר. טריק אחד קטן, קומבינה אחת קטנה. אני עושה עליו 200 שקל. יושב בשמיים משחק. כרגע מול העיניים אתה רואה 200 שקל רווח. אתה תפסיד 400. תרוויח עליו ביושר את ה-50 שקל, אתה תראה מזה ברכה פי 4. ודרך אגב זה מעניין מאוד, מצוטט יפה בפסוקים בתורה. התורה מביאה בספר דברים, פרק חפי, לא יהיה לך בכיסך אבן ואבן, גדולה וקטנה. לא יהיה לך בביתך איפה ואיפה, גדולה וקטנה. זאת אומרת שהסוחר לא יחזיק שני סוגי אבנים, זה המשקלות של פעם, ביבש, ברטוב. אבן שלמה וצדק יהיה לך. מה הכוונה? אם אתה רוצה שלא יהיה לך, כך כתוב בתורה, תסתכלו שמה בספר דברים, פרק חפי. אם לא יהיה לך, זה כשזה אבן ואבן, אז לא יהיה לך. אם אתה רוצה שיהיה לך, אז זה אבן שלמה וצדק. וזה שוב פעם מחזיר אותנו לנקודה שדיברנו, אמונה. אם אדם מאמין שהפרנסה זה מאיתו, וכל מה שאני עושה זה רק השתדלות, אבל לא שההשתדלות שלי היא באמת המייצרת. האמונה, הקדוש ברוך הוא נותן את הברכה. אז מה יש לרמות? אז למה אתה מרמה? הרי אם אתה חלילה מרמה, אם אתה נוהג לא ביושר, זאת אומרת שאתה משייך לעצמך את הכן או לא בפרנסה.
זה חסימה. אם אתה נוהג ביושר ובהגינות ובפרגום ובאהבה ובנתינה, אז אתה משייך את זה אליו. רק אתה צריך להשתדל, לכן אתה משתדל. פרנסה, המילה פרנסה. רסן, פה. שימו לב. פרנסה, יש לנו את האותיות. פה, רסן. זה גם אחד הדברים. לשמור על הפה. אדם לא צריך הרבה להתגאות. אדם לא צריך... יצב השם איתך את הברכה בהשמחה. אין הברכה שורה, אלא בדבר הסמוי מן העין, ואין העין שולטת בו. גם בפרנסה שהקדוש ברוך הוא נתן לאדם, אדם צריך להתנהג עם זה ביושר, בנתינה, בהגינות, בענווה, בצניעות, כל הדברים האלה משמרים. שאדם חלילה בגאווה, בהתנסות, זה גם אחד הדברים שחוסמים. וסגולה אחרונה שמובא, התלמוד מביא שאדם שנוטל ידיים בשפע, אדם קם בבוקר, נטילת ידיים, חובה הלכתית, אדם נוטל ידיים לסעודה בשפע. אדם נוטל בשפע ידיים, כתוב, כל מי שנוטל ידיים בשפע, אלוקים גם כן ייתן לו מלוא השפע של ברכה. וכן הסגולה האחרונה, אחרונה, סגולה הלכתית, לפתיחת מזל הפרנסה, בעת שהכהנים עולים לדוכן בבית הכנסת, ומברכים את העם, ביברכך השם וישמרך, יעמוד מול הכהנים, עיניים למטה, והידיים מושטות, ויבקש מהקדוש ברוך הוא, שהוא מאמין במונה שלמה, שמאיתו, מידו, המלאה והפתוחה, הוא הזן, הוא המפרנס, בעזרת השם, השפע והברכה לכולם. אני מברך את כולנו, שתמיד אלוקים ייתן לנו כמה שאנחנו צריכים, ואפילו מעבר לזה, ושנוכל להשתמש גם כן, עם מה שיש לנו בבריאות, באושר ובנחת. אמן.